כולם יודעים שאונרה, סוכנות הפליטים הפלסטינים של האום, הוא ארגון בעייתי שאין לו באמת זכות קיום. אבל לא הרבה מבינים עד כמה גדול הוא האבסורד. בואו נעשה רגע סדר. בעולם כולו קיימות בסך הכל שתי סוכנויות סיוע לפליטים. האחת נקראת נציבות הפליטים של האום, והיא עובדת מול כל הפליטים בעולם. קורדים, טיבטים, דרפורים, אלבנים, סודנים, לא משנה מאיפה. אם אתה פליט, הנציבות אמורה לעזור לך. קיימת רק אוכלוסייה אחת בעולם שהאום הקים למענה סוכנות פליטים ייחודית, וזוהי האוכלוסייה הערבית שעזבה את ארץ ישראל במלחמת העצמאות. זוהי אונרה, סוכנות הפליטים הפלסטינים של האום. תראו את ההבדלים בהגדרות. על פי אמנת הפליטים של האום, רק אדם שברח מארץ מסוימת ומסוגל להוכיח שהיה בה אזרח וכעת הוא במצב של חוסר אזרחות וגם לא יכול לשוב לביתו, הוא יוכר כפליט. ההגדרה של פליט פלסטיני, כן, שונה לחלוטין. אדם אשר מקום מגוריו הרגיל מיוני 1946 עד מאי 1948 היה בארץ ישראל, ואשר איבד את ביתו ואת מקור מחייתו כתוצאה מן הסכסוך הישראלי ערבי ב-1948. זאת ההגדרה. אתם קולטים שעל פיה, אם איזה עיראקי נדד לארץ ישראל ב-1946 רק בגלל שהמפעל הציוני יצר פה מקומות עבודה, הוא תקוע עד היום עם ההגדרה של פליט פלסטיני. וזה עוד לא הסוף. אתם הרי בוודאי תוהים, מדוע הערבים מדברים היום על 5 מיליון? מה, במשך 70 שנה אף אחד מהם לא נפטר, לא מצא בית? כאן קיים הבדל שערורייתי נוסף. בעוד שנציבות הפליטים הכללית לא מעבירה את הזכות לפליטות בין אב לבן, ואפילו שוללת את מעמד הפליטות ממי שקיבל אזרחות במדינה המארחת, על פי ההגדרה של אונרה, זכות הפליטות הפלסטינית עוברת בתורשה, מאב לבן, מאב לבן. כך הגענו למצב שחיים היום ברחבי העולם, באוסטרליה, קנדה, ארצות הברית, כל מדינות אירופה, אזרחים ממוצא ערבי שסבא שלהם ברח מארץ ישראל במלחמת העצמאות, ועדיין נספרים כפליטים פלסטינים. זה לא הזוי? תראו איך זה מתבטא במספרים. בתום מלחמת העולם השנייה גורשו כ-12 מיליון גרמנים ממקום מושבם הקבוע. תוך מספר שנים מועט לא נותר אפילו פליט אחד הרפואה. כולם המשיכו הלאה. זאת לא הדוגמה היחידה. עם הקמת הודו ופקיסטן ב-1948 גורשו, עזבו, ברחו כ-7 מיליון מוסלמים צפונה לפקיסטן ו-7 מיליון הינדים דרומה ברחו להודו. 14 מיליון איש עברו מצד לצד ומחנה פליטים אחד לא נותר מאז. כולם השתלבו. מלחמות הבלקן, הכיבוש הטורקי בקפריסין, 800 אלף יהודים שנאלצו לברוח במדינות ערב עם הקמת מדינת ישראל. כולם ברחו, כולם מצאו בית, כולם השתלבו. רק פליטי אונרה ממשיכים להכפיל את עצמם, כל השאר לא. אז מי שבאמת רוצה לפתור את הסכסוך חייב להתחיל בסגירת אונרה, ומוטב שעה אחת קודם. רוצים לדעת עוד על שקר הפליטים הפלסטיני? ייכנסו לאתר של אם תרצו והורידו את הספרון המלא בחינם.